שלום לכם. בואו נדבר על גרפים אינסופיים. מה זה גרף אינסופי? גרף שמספר הצמתים שלו איננו סופי. הנה דוגמה מאוד פשוטה לגרף כזה. קיפוד אינסופי. צומת מרכזי אחד R, שממנו יוצאות אינסוף קשתות. בקצה של כל אחת מהן צומת. על גרפים מהסוג הזה, שבהם יש צמתים שמחוברות אליהם אינסוף קשתות, אין לי משהו מעניין להגיד פה. אבל כן אפשר להגיד משהו מעניין על גרף שהוא אומנם אינסופי, אבל הדרגה של כל צומת בו היא סופית. גרף כזה נקרא סופי מקומית, והתכונה הזו נותנת לנו מין נקודת אחיזה, שמאפשרת לנו לקחת חלק מהדברים הנחמדים בגרפים סופיים, גם לעולם של הגרפים האינסופיים. למת האינסוף של קניג שאני רוצה להציג הפעם, היא אולי הכלי המרכזי שמאפשר לנו להתייחס בצורה נחמדה לגרפים סופי מקומית שכאלו. הדיון על הלמה יכול להיות מרתק, כי מתקשרים אליה מושגים מתורת הקבוצות האקסיומטית, כמו אקסיומת הבחירה, ומתקשרים אליה מושגים מתורת החישוביות, ואני לא יכול לספר על אף אחד מהדברים הללו כאן. אבל אני כן מציע לכם לנסות ולקרוא עליהם, אם זה נשמע לכם מעניין. כאן השאיפות שלי יהיו צנועות יחסית. להסביר מה הלמה אומרת, להוכיח אותה, ולתת תוצאה ציורית נחמדה אחת כדי להמחיש כמה היא חזקה. אז מה הלמה אומרת? הנה ניסוח שהוא לא הכללי ביותר, אבל יהיה לנו נוח להבין אותו. אם G הוא גרף מכוון אינסופי עם שורש, והגרף הזה G הוא סופי מקומית, אז קיים בו מסלול מאורך אינסופי. כלומר, אם נסתכל על G ויזואלית, אפשר לדמיין אותו בתור מין עץ גדול כזה, שבחלק מהפיצולים שלו אנחנו הולכים להיעצר מתישהו, אבל יש בו מסלול שממשיך וממשיך עד אין קץ. ההוכחה של המשפט במקרה הזה היא פשוטה למדי. אם G הוא גרף מכוון עם שורש, אז קיים לו עץ פורס. נסתכל על העץ הפורס הזה, ונרכיב בו מסלול אינסופי באופן אינדוקטיבי, שאפשר קצת לחשוב עליו כמו כלבלב, שכל הזמן מרחרח איפה נמצאים אינסוף צמתים והולך בכיוון הזה. בואו נפרמל את המחשבה הזו. הצומת הראשון במסלול יהיה השורש R. בגלל שהוא השורש של העץ והעץ אינסופי, אנחנו יודעים שאפשר להגיע ממנו לאינסוף צמתים. במילים אחרות, תת העץ ש-R הוא השורש שלו הוא אינסופי. אז במסלול שאני בונה, אני אבחר את V0 להיות השורש R. עכשיו, הגרף הוא סופי מקומית, כלומר, דרגת היציאה של R בעץ היא סופית. נסתכל על כל הבנים של R ונשאל את עצמנו, האם יש בן כך שתת העץ של אותו בן הוא גם כן אינסופי? נניח לרגע שלא, כל תתי העצים של הבנים של R הם סופיים. במקרה הזה, מכיוון שקבוצת כל הצמתים שאפשר להגיע אליהם מ-R היא פשוט האיחוד של כל תתי העצים של כל הבנים של R, נקבל שקבוצת כל הצמתים שאפשר להגיע אליהם מ-R היא איחוד סופי של קבוצות סופיות, כלומר זו קבוצה סופית, בסתירה לכך שתת העץ של R הוא אינסופי. המסקנה היא שחייב להיות ל-R בן U שתת העץ שלו הוא אינסופי. נבחר את הצומת הבא במסלול להיות ה-U הזה. מכאן ואילך אפשר להמשיך באינדוקציה, באותו אופן. מכיוון שתת העץ של V1 אינסופי, ויש לו מספר סופי של בנים, בהכרח קיים לו בן שתת העץ שלו אינסופי. נבחר אותו להיות V2, וכן הלאה. וכן הלאה הזה בונה לנו מסלול אינסופי. V0 עובר ל-V1, עובר ל-V2, ועוד ועוד ועוד, עד אינסוף. כדי להוכיח פורמלית שאפשר לבצע את וכן הלאה הזה, נזקקים למשהו שנקרא אקסיומת הבחירה התלויה. אבל להרחיב על זה חורג ממה שרצינו לדבר עליו בקורס הזה. עכשיו, אני רוצה להשתמש בלמה כדי להוכיח משהו נחמד. את הדוגמה הגדולה שלי, אני שומר לפעם הבאה. אז הנה דוגמה אופטימית מהמאמר המקורי של קניג עצמו. קניג אומר, נניח שהמין האנושי לא ייכחד לעולם, כלומר ימשיך להתקיים עד אינסוף. המשמעות היא שקיים בינינו היום אדם שיהיו לו במרוצת הדורות אינסוף צאצאים. למה? במקרה הנוכחי,
הגרף שלנו יכלול צומת לכל אדם, וקשת ממנו לילדים שלו. בגלל אילוצים ביולוגיים, ההנחה שלנו היא שלכל אדם יש מספר סופי של בנים. מצד שני, אם המין האנושי לא ייכחד לעולם, אז שוב, מאילוצים ביולוגיים, נובע שמספר בני האדם הכולל לאורך ההיסטוריה הוא אינסופי. לגרף של בני האדם שלנו נוסיף צומת R, ונחבר אותו לכל בני האדם החיים כיום. אז R הזה משמש בתור שורש של הגרף שלנו, ועכשיו אפשר להפעיל עליו את למת האינסוף, לקבל מסלול אינסופי, ולקחת בתור האדם עם אינסוף הצאצאים את הבן של R במסלול הזה. אם כן, זה שימוש די ישיר של למת האינסוף, על המקרה שבו אנחנו חושבים על עץ משפחה. בפעם הבאה נראה משהו מתחום שונה לגמרי, ולא קשור לכאורה. להתראות.